קודם כל יש פה איזושהי אחווה כזו של חום, ויש פה איזה משהו מאוד מאוד מיוחד, איזה קסם כזה מאוד מיוחד, באמת רציני. מקפיץ ברמות על את הקהל, ויש מוזיקה מצוינת, וגם לפעמים כשבא ומתחשק אז עולים לשיר על הבמה. לקחנו את השירה בציבור וזזנו איתה למקום אחר לגמרי. זאת אומרת, אנחנו לא מבצעים שירים ישנים ואנחנו עושים את זה בצורה רוקיסטית. אתם תראו את זה היום, עוד מעט, מה הולך לקרות פה. ואז אולי זה יהיה קצת יותר ברור.